ערב טוב, קודם כל תירגעו, ינון כבר אורז את הפקלאות שלו בחזרה מהחופשה, הוא אוטוטו חוזר, בינתיים אני איתכם, אבל בן אדם כמו ינון לא ישאיר אתכם בלי דש, הוא עובד קשה בחופשה, בואו נראה קטע. טוב, אנחנו פה עכשיו באיזה שווארמה? בוסקילה. בוסקילה? שווארמה בוסקילה בנהריה. מה יהיה? מה הולך לקרות? רק ביבי. רק ביבי, יאללה. אין, האיש יודע ליהנות. טוב, אנחנו פה עם הפטריוטים, כיף שבאתם, לא מובן מאליו. בואו נציג את החבר'ה שבאו לפה היום, בעמדת הקשר הימני, רכש חדש, נועם פתחי. אהלן. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. אני מוכר לי מאיזשהו מקום. כן, לא השתנו המעמדות קצת. כמו שצריך, סוף סוף המעמדות מובהקים. בעמדת הרכש מארצות הברית, אופיר דיין, ערב טוב. ערב טוב. הכל בסדר? כיף להיות פה. בפינת המיעוט הנרדף, יקי אדמקר, מה קורה? מה זה נרדף? בוקר טוב, ערב טוב, מה שלומך? בסדר, איך אתה? אני עכשיו, באמת בלי ציניות, מתפלל לשלומו ולרפואתו של בני גנץ. עוד נגיע לזה, חכה, אני מאמין שכולנו. אגב, ובעמדת הקיצוני השמאלי, סופה, ג'וש בריינר. איפה אני אדוני? הורדתי אתמול אחרי ביקורות, לא משנה על איזה נושא אתה מדבר בפטריוטים, בסוף כל הביקורת היא על הלבוש, לדעתי אפשר להתחיל, נכון? יאללה, שוט. ראש הממשלה בנימין נתניהו פנה היום במכתב חריף ביותר ליועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט בעניין האיומים על חייו ועל חיי בני משפחתו. אפסות הפעולה שלך נוכח הקריאות לרצח שלי ושל בני משפחתי והאיומים באונס של רעייתי היא לא פחות מאשר התרה שערורייתית של דמנו, כתב ראש הממשלה למנדלבליט. איך היית מגיב אם האיומים המיניים הללו היו מכוונים לא נגד רעייתי שרה נתניהו, אלא נגד רעייתך, רונית מנדלבליט? אני רוצה לקוות שבניגוד לכל תשובותיך הקודמות, הפעם תתקבל ממך תגובה הולמת ולא עוד מכתב דחייה בירוקרטי מתפתל, שזועק לשמיים מחד צדדיות, חוסר מס ואכיפה בררנית. קרב המכתבים בין מנדלבליט לנתניהו מסלים, זה לא הסיבוב הראשון. נתניהו אומר למנדלבליט, אתה מזלזל באיומים על חיי. מנדלבליט עונה לו, נפתחו 24 חקירות. פתחי, מה אתה אומר? מדהימה התגובה של מנדלבליט, שאומר לנתניהו, מנהיגים, תפקידם להנמיך את הלהבות. אני חושב שזו תגובה ביזיונית של פקיד, שבסוף צריך לטפל במה שלימד אותנו השמאל. עשרות שנים שקריאות נאצה נגד ראש ממשלה, בטח ובטח מפגני דילדואים בהפגנות נגד אשת ראש ממשלה, לא צריכות לעבור בשתיקה, ומנדלבליט לא עושה כלום, היינו צריכים לראות כבר תמונות. הוא אומר, נפתחו עשרות חקירות. איפה החקירות, איפה הצורים, איפה האנשים שמובלים, אני נראה אותם כשכולם יראו ויראו. נפתחו חקירות זה במונחים שלהם, יש איזה מסמך שנפתח במחשב. ג'וש, אתה לא רואה שום צדק בטענה של בנימין נתניהו, שנים הטפתם למילים יכולות להרוג, ופתאום כשזה מגיע אליי, שקט? קודם כל, אני רואה שהתגובה של מנדלבליט מדברת בעד עצמה. נפתחו בתקופה האחרונה עשרות חקירות בגין איומים בעקבות תלונות של נתניהו ואנשי ימין. לא רק שנפתחו חקירות, גם הוגשו כתבי אישום. כן. נגד אנשים שאיימו גם לראש הממשלה, גם על בנו. ככה צריך לנהוג. אין מקום לא להם על אף אחד. נגד מי הוגש כתב אישום? הוגשו לפחות. נגד מי? אתה כתב פלילים, תגיד לי נגד לך. אז אני אומר לך שאין כלום. לא, יש כתב אישום. יש ארבעה כתבי אישום. רגע, אולי אין לנו תקשורתי. לא, סליחה, אדוני. אמר פה חברך הטוב שלא הוגשו כתבי אישום. אני אומר לך באופן ברור שהוגשו לפחות ארבעה כתבי אישום, אם לא חמישה כתבי אישום, רק בשבועיים האחרונים, בגין איומים נגד ראש ממשלה. אז אולי חברי הטוב מצביע על זה שנכון, הוגשו כתבי אישום, אולי ביקורת היא בכלל על תקשורת, כי אתה יודע שאם היה מוגש כתב אישום, נניח על בן אדם שאיים, הרי אנחנו זוכרים את המקרה של המצבה של מנדלבליט. לפני רגע אמרת, אין חקירות. אחר כך יש חקירות. אחר כך אמרו שאין כתבי אישום. פתאום יש כתבי אישום. התקשורת כן מסקרת, מדברים על זה בלי סוף, גם ראש הממשלה מדבר על זה בלי סוף. בואו נדבר על דברים אחרים. אדוני, יש שלט מול מעון ראש הממשלה שהשמאלנים הם בוגדים. האם זה לא מטריד אותך? רגע, שנייה, לא, אני אעשה בסדר, שנייה. הסיפור אבל הוא גם על דוברות משרד המשפטים, אוקיי? דוברות משרד המשפטים, רגע, שנייה, תן לי, אני אגיד לך, תגיד לי אם אני טועה. דוברות משרד המשפטים יודעת, בסדר, זה אני יודע בסטייט אוף מיינד שלך, אבל דוברות משרד המשפטים יודעת להוציא הודעה על כל כתב אישום שמופיע, אז למה עכשיו היא לא מוציאה הודעות? אני חושבת שזה יותר מזה. אני בנסיעה בדרך לכאן, שמעתי חדשות באחד הערוצים האחרים, והם מדברים שם על מתקפה חסרת תקדים של ראש הממשלה נגד היועץ המשפטי לממשלה. חסרת תקדים זה להגיד שהוא מתיר
את דמו. כן, הוא מתיר את דמו, כשיש הסתה ולא עושים כלום, זה מתיר את דמו. אבל הוא עושה! רגע, אני לא מבין. כשהיועץ המשפטי לממשלה נוזף בראש הממשלה, מישל הוא היה העובד שלו, אז זה לא מתקפה חסרה. אני נזוף על מי שהטלפון שלו על רטט כבר שתי דקות. כן, יקי, רגע, יקי לא דיבר. בסופו של דבר אני רוצה להתחבר לדברים של ג'וש. אפשר בסוף למצוא הרבה מאוד ביקורת על מנדלבליט בהתנהלות שלו מול נתניהו, בחקירות, אולי איזושהי מוטיבציית יתר כדי, אתה יודע, לטפל בנתניהו בצורה שאולי היה מטפל בשום נאשם אחר. אבל בסופו של דבר, בסיפור הזה שאתה רואה בהסתה ברשתות חברתיות או בהפגנות, אתה רואה מציאות, וזה כתוב שחור על גבי לבן אצל מנדלבליט במכתב, חקירות, כתבי אישום. מה אתה אומר על התשובה הזאת? ואתה רואה גם בתקשורת. מה אתה אומר על התשובה של מנדלבליט? מה זה בתקשורת? אין שום דבר. אתה מכיר את הסרטון? אני עוד לא מכיר. אתה מכיר את הסרטון של אנשים הרוקדים וחוגגים את נתניהו בוגד? אני עוד לא מכיר מקרים של הסתה נגד כל אדם במדינת ישראל, בין אם שרים ובין אם נבחרי ציבור, שהתקשורת מוציאה כל כך הרבה פושים כמו שהיא מצביעה. יותר מזה, יותר מזה אני רוצה להפריך. רגע, רגע. אתה ראית מה עשו למפגינה נגד ליאת בן ארי, מפגינה מול הבית שלה, בתוך בשניות הגישו נגדה. אני זוכר את פרשת המצבה. אתה שוב מדבר, סליחה, אתה שוב מדבר דברים לא נכונים. לא הגישו נגד אותה בחורה שלא עצרו אותה גם. מה לא עצרו אותה? היא לא הגיעה לתחנה? תתחיל לדייק. הגיעה לתחנת משנה. אני אומר לך גם אמת. אין כתב אישום. היא זומנה לחקירה. זה אחד. היא גם לא עשתה כלום. היא כולה הפגינה. היא לא קראה קריאות מסיתות. היא לא קראה נתניהו בוגד. זינו אותה לחקירה. אני חייב להגיד לך גם נגד זה. אתה אמרת שהגיש נגד כתב אישום. ג'וש, אני רוצה עוד דבר להסתיק. רגע, מה אתה אומר? שנייה אופיר. מה אתה אומר על המשפט של מנדלבליט לנתניהו? קודם כל, מנדלבליט אמר באופן ברור ביותר שהוא הוא פונה לראש ממשלה כי הרוחות בחוץ סוערות, גם מימין, גם משמאל. זה תפקידו? בוודאי שזה תפקידו. של היועץ המשפטי? לא, הוא יועץ משפטי. תגיד לי, מה הוא אמור לעודד את זה? לא, הוא פונה אליו. הוא פונה אליו כראש ממשלה, אומר לו, אדוני, בואו תפעלו יחד להוריד את גובה הלהבות, כי הרוחות סוערות בחוץ, ומי שעלול לעשות מעשה. ואם יעשה פה מעשה, ובינתיים אדם של מי ש... מי צייץ? כן, מי צייץ? כך פסק, ערוץ 20 צייץ, כך פסק ופעל לאורך השנים השופט מני מזוז, לטובת שני עורכי דין שהם גם חבריו הטובים, הפרטים עליהם באתר ערוץ 20. חשיפה שמני מזוז גם הוא, לא תומן ידו. תמיד הוא מסתכל עליי, תבין? בסדר, אני יודע. תמיד הוא מסתכל, אני אמור להיות הדובר. אני יודע מאיכן תבוא ההגנה, הגנה טובה אגב. שוב, שופט בגד, שופט בגד ששופט בתיקים של חבריו, של מכריו, אופיר. אני לא חושבת שזה מפתיע מישהו, בסדר? כשחיות אומרת שרשימת המניעויות שהיא ביקשה להגיש זה מסמך עזר לא מחייב, אז כאילו, מה צפית שהם עשו זה יפית? ששופטים מוחקים מרשימת המניעויות, חשף קלמן ליבסקין, מוחקים את השמות שלא נוח להם כשהם צריכים לשבת, ואחרי זה מחזירים את השמות האלה. נגיד זה היה זה, מצוז לא טרח עם חוק, זה הופיע והוא ישב. איפה זה בתקשורת? זה שופטי עליון, זה המלאכים ששומרים עלינו. איפה זה בתקשורת? אדוני הארץ. איפה זה בתקשורת? לא מפסיקים לדבר על זה. לא, מדבר על זה, בוא נגיד את האמת, ג'וש. בטוויטר. מדבר על זה עיתונאי אחד, שלקח את זה פרויקט כנראה חיים, קלמן ליבסקין, שעושה על זה פולו-אפ אחרי פולו-אפ. אני שואל אותך, וטענה לא שלי, של קלמן ליבסקין, רגע, אם דודי אמסלם... שנייה, אם דודי אמסלם, רגע, חכו שנייה. אם דודי אמסלם היה עוסק במשרדו, בעניין של משפחתו, האם רק עיתונאי אחד היה עוסק בזה? עיתון הארץ חשף לפני שנתיים את כל הרשימות של המתמחים, מי מתמחה את מי בבית המשפט העליון. עיתון הארץ גם היה זה שהמשיך את הקו המוצדק שהוביל קלמן, וגם סיפר על כך שהשופט ג'ורג' קארה, גם הוא שפט בתיק שהוא שם את המועצה האסלאמית ביפו ברשימת המניות שלו. הדברים האלה חייבים לצוף. אבל טוב ביותר לעשות, הדבר הטוב ביותר לעשות זה שקיפות. וטוב עושה קלמן, וטוב עושה גם נשיאת העליון, שהדברים האלה מוצפים. אבל מה קורה עם זה? בסוף, שופטים לא יכולים לשבת בתיקים. בסוף ראש הממשלה בנימין נתניהו, שכל הזמן הוא ואנשי הליכוד מטיפים במשך שנים נגד שלטון בגץ, מה שנקרא, לא עושים שום דבר כדי לרסן את שלטון בגץ. אז התקשורת היא הבעיה. זה עדיין לא אומר, אבל. זה התקשורת הבעיה. זה שהם לא עושים כלום. אני שואל אותך שאלה, כמה הזדמנויות הייתה לקואליציה של נתניהו רק בכנסת ה-20 להביא את פסקת ההתגברות?
התגברות. היה לזה רוב בכנסת. יחלקו עליך, יגידו לך שכחלון וזה. עזוב, זה היה נוח לנתניהו, נו באמת. יקי, כשאתה רואה איך סיציליה עובדת והאנשים האלה זה מאפיה. למה אתה קורא עם סיציליה? מותר לו, ג'וש. ג'וש, מותר לו, תן לו, תן לו. אתה יכול לקרוא להם מינימום כבוד אבל? לא, אין לי מינימום כבוד. מינימום כבוד? שאני רואה... סיציליה, מאפיה... ג'וש, שנייה, ג'וש, אתה יכול לקרוא להם? אני יכול לקרוא להם. אני יכול לקרוא להם מה שהוא רוצה, אני יכול גם לתקוף להם. אם תיתן לי לפרט ותכבד גם את זה שהגעתי עד לפה לירושלים, אני גם יענה לך למה. כשאנחנו רואים את התיקים התקדימיים נגד בנימין נתניהו בכל העולם המערבי על עשרות שנים, זה סיציליה. כשיועץ המשפטי לממשלה לוקח את תפקידו של פרקליט המדינה, לוקח לעצמו, זה סיציליה. ניגודי העניינים, לא, אף אחד לא מעניין, לא כתבי המשפט הזה, זה סיציליה. זה מאפיה שעוזרת למאפיה. שעוזרת למאפיה. איזה מאפיה? מאפיה בראש, הקונספירטיבי שלך. עיתונאים אמיתיים חושפים את זה. פאקי, זה לא מאפיה. פאקי, תן לג'וש לענות לך על זה. קלמן, הוזמן פעם לערוץ 13, לערוץ 12, אביעד גליקמן, פלג, זה מעניין אותו? תבין את זה כבר. יפה, קודם כל, כי קלמן עובד בתאגיד, אז לא נהוג להזמין כתב של התאגיד לערוץ 12 ו-13. ב', קלמן יש לו את הרצועה הכי מואזנת, אבל זה לא סיפור על קלמן. אין כאן מאפיה, ואין כאן סיציליה, ואין כאן חיסולי חשבונות, ואין כאן חיסולים בעולם התחתון, כמו שאתה מצייר לעצמך בראש. אתה רואה מה קורה עם ליאת בן ארי? שנייה אחת, אתה רואה מה קורה עם ליאת בן ארי? אני חייב לצאת, פאחי, אני חייב לצאת, אני רק אומר לך, אתה לא עושה טובה לנו שאתה בא לירושלים, זה כיף לנו, אבל בכלל... לא, אני רוצה שישראל אבירה. נצא להפסקת פרסומות ונחזור. וואו, מה שהולך פה בפרסומות, אין לכם מושג, כן, בואו, אבל עכשיו נעבור, נעבור אזור מירושלים של פתחי לדרום הבוער, הבלונים, הבלונים... עזוב, אני אקצר לך, ביבי מלך, כל השאר. כן, כן, טוב, ובכל זאת הדרום בוער, 60 בלוני תבערה, אני זוכר, אגב, ביבי, ביבי, בואו נראה איזשהו קטע. אני נמצא כאן במפקדת פיקוד העורף. במפקדה החדשה שהחלה לפעול. אנחנו נראה את ההישגים בימים הקרובים, קצב הפעולה שלה ילך ויגבר, היעילות שלה תלך ותשתפר, התוצאות תהיינה יותר טובות. בדרום, חמאס מאפשר להמשיך להפריח בלוני תבערה או בלוני נפץ למדינת ישראל. אנחנו לא מוכנים לקבל את זה. סגרנו את כרם שלום כתוצאה מהעניין הזה. טוב יעשו אם יחדלו מלהפר את הביטחון והשקט במדינת ישראל, היה ולא, נצטרך להגיב ובעוצמה. נשחק רגע, בוא נשחק שנייה משחק ברשותכם, יקי וג'וש. בוא נשחק משחק ביבי לא שחור לבן לדקה, אוקיי? בוא נעזוב את ביבי לשנייה, אחריותו ידועה. אבל אותו בני גנץ, רגע, ישב פה, ישב מערכת בחירות שלמה. אני שואל, ישב מערכת בחירות שלמה והבטיח, נגיב בעוצמה. אם יהיו בלונים, נבעיר את הרצועה. יאיר לפיד עמד ליד חלון ואמר, טילים ייכנסו. תסביר לי. בוא נגיד את האמת, בוא נגיד את האמת. נפתלי בנט ישב כשר הביטחון ואמר את אותם דברים לפני שהוא נכנס לתפקידו ולא עשה שום דבר. ולפני זה ליברמן ישב כשר ביטחון ואמר שהוא יעשה הכל ולא עשה שום דבר. עזוב, כל מי שנכנס לתפקיד, תופחת על פניו המציאות העגומה הזו שמתמודדים את התושבי הדרום במשך שנים, ולא עושים שום דבר. הנה, בלי להגיד ביבי, אתה רואה? מה אפשר כן לעשות? אני לא יודע, תשמע, מה, לבוא ולפוצץ את הכלים מול רצועת עזה, שאנשים שם... גנץ היה רמטכ"ל, הוא יודע מה צה"ל מסוגל לעשות, שהוא הבטיח שיטפלו בזה, הוא לא ידע? זה פשוט בדיחה. יאללה, ביבי, דבר. זה פשוט בדיחה. אתם מציגים פה עכשיו שהמצב בדרום קטסטרופלי, ובלוני גז. ועכשיו, מה אנחנו נעשה? אנחנו נביא את גנץ. הוא הרי הבטיח, הוא אמר שישתנה המצב בדרום. אדוני, ראש הממשלה בנימין נתניהו, כבר למעלה מעשור אחראי על המצב. נכון. לטוב ולרע. אבל בגלל זה ביקשתי לשחק איתך משחק. יש לך מילת ביקורת על גנץ? מי שאחראי, אדם שנמצא חודשיים בתפקיד לעומת מי שנמצא למעלה מעשור. אבל הוא הבטיח. מעשור. הוא הבטיח. ראש הממשלה עליו האחריות. נכון. למה אתה לא מפנים אליו את האצבע השינוי? אתה יודע איזה אחריות יש לו? יש לו אחריות. לא לכבוש את הרצועה ולסכן, כמה הערכות אומרות, 500 חיילים הרוגים, שאתם פה תצרכו, מר ביטחון הרג והכניס חיילים לקרב, וזה הביטחון. אתם פשוט לא, כל כך הרבה זמן לא בשלטון, אין לכם מושג, מבחינתכם זה צריך להיות... אתם בשלטון? לא, אני אומר, תפסיקו לפקוד! תפסיקו לפקוד! גברים, להתנהג יפה. מבחינתכם משילות צריכה להיות בסטנדרט בציון 100. המשילות שלכם... שלא קורה כלום, לא... טוב, הפטיש, אני אשתמש בו, אופיר מדברת. המשילות שלכם ביבי עד מחר.
שניהם אשמים, גם בנט אשם, גם ליברמן אשם, כולם אשמים. בסוף, לרצועת עזה יש גבול עם עוד מדינה, סוד, עם מצרים, לשם לא עפים בלוני תבערה. אנשים את הסיסי? לא עפים בלוני נפץ, ואנחנו צריכים להסתכל טוב טוב על עצמנו ולשאול למה. מה השורה התחתונה? למה בזמן שאנחנו עומדים פה ומבטיחים הבטחות, ואז יושבים באולפן ואומרים, הבטיחו לנו, למה אנחנו לא אומרים? איזה הבטחות הבטיחו? לא הבנתי, איזה הבטחות? הבטיחו שיהיה שקט, הבטיחו לי. מה זאת אומרת, ביבי הבטיח היום תגובה? עוצמתית, חריפה, ליד מטוסי קרב היו תמונות. ולפני זה ליברמן הבטיח 48 שעות, וכבר בנט הבטיח ככה, והוא הבטיח ככה. אולי צריך להגיד את האמת, כולנו פה ימין ושמאל, אין מה לעשות. נכון, אין פתרון. לא כל אני מוכן זה ששייכת אותי לשמאל. נכון. יש פתרון. אתה חלק מאיתנו. יש פתרון, קוראים לו כיבוש הרצועה, ובסוף בנימין... אז יאללה, אתם עושים את הרצועה? יש פתרון של כיבוש הרצועה, זה ברור שבנימין נתניהו לא שם. אם לשם תיקחו אותנו חלילה, אתם הדרג הנבחר, מכל מפלגה שהיא, אם תובילו אותנו לאותו מקום, אל אותה נקודת שפל מבילה זו, תקעו את המדינה במכה קשה, מכאיבה ובלתי נסלחת. רובי ריבלין בתפקידו איך נקרא לזה? המחנך הלאומי, למרות שאפשר להגיד שזה תפקידו, נשיא המדינה, מותר לו להגיד שבחירות עכשיו זה דבר גרוע. יאקי, שאתה שומע את הדברים האלה, אתה מסכים עם רובי? בוא נתעלם מזה שרובי ריבלין כנשיא המדינה אמר את הדברים הללו, ונתייחס בעצם למהות. תגיד, מישהו פה חושב מבין חברי הפאנל שללכת עכשיו לבחירות במדינת ישראל זה משהו שפוי, זה משהו שהגיוני? מישהו פה יכול להמציא את הסיבה מתחת לבלט של האולפן, למה הולכים לבחירות? יאקי, רגע, שנייה, רגע. יאקי, יש פה כותרות של מדינה במחאה כבר חודשיים, נכון? אני רואה את זה בעיתונים, אני רואה את זה בכותרות. לא בגלל זה הולכים לבחירות. רגע, אם יש הפגנות וכל המדינה רוצה שהממשלה הזאת תיפול, אז למה לא? למה אתה מבין לשאלה שלנו? אז ביבי גורם. אין אף אחד שאתה חושב שבחירות זה לגיטימי. אני חושב שאתה, חוץ ממנו. אני חושב שרוב הציבור לא רוצה בחירות, אבל אם אתה מחפש סיבה ללכת לבחירות, אני חושב שהסיבה קוראים לה בני גנץ. אפשר ללכת לבחירות, שנייה, עכשיו או בעוד כמה חודשים. האיש הזה יום-יום מקבל, לא בגופי התקשורת, לא בתוכנית רדיו שלי ושל זימרי, בתוכניות 12 ו-13 מפי כל הפרשנים, האיש הזה, אם יהיו עוד בחירות, הוא בכלל יהיה בחוץ. זה לא ראש ממשלה, אין לו את שיעור הקומה. אבל פסי, אין לו שיעור קומה, חתמו איתו הסכם, אז אין לו שיעור קומה. מה זה קשור לבחירות? לא, אני מסביר. אם יש סיבה ללכת לבחירות, זה כשבני גנץ לא יקבל פה את תפקיד ראש הממשלה לפי ההסכם, בעוד שנה. הנה אני אומר את זה, אנשים מפחדים להגיד את זה. זה לא בן אדם שמדינת ישראל יכולה לסמוך עליו. אז שלא יקבל את ההסכם, סליחה, מה זאת אומרת? אז בואו נפרק את הממשלה, שלא תהיה ממשלה, אנחנו במשבר הבריאותי, הכלכלי והחברתי הכי חמור שידענו בעשורים האחרונים, אבל שבני גנץ לא יהיה ראש ממשלה. הממשלה הזאת לא מסוגלת לפתור אותו, היא לא מצליחה, היא לא מסוגלת. אתה רואה ממשלה אחרת שתהיה מסוגלת לפתור אותו, לא. אני רוצה להגיד לך משהו, אני חושב... מה יקרה, לבזבז זמן, לבזבז כסף? רגע, ג'וש מתייאש לי ונוזל לי על השולחן, משפט מעניין אותי מה הוא רוצה. בבקשה, יקי. לא, משפט אחד, אני רק רוצה להגיד לך משהו. תודה על זה, ג'וש. שנתניהו לא מבין בכלל את המשמעות. אתה יודע משהו? הוא איש שטח, ויש לו סקרים והכל זה, אבל אתה יודע, אתה מסתובב בשטח, אתה הולך לספר, אתה הולך לקיוסק, אתה הולך לאנשים שהם אנשי ימין מובהקים, ביביסטים על 200, והם אומרים לך, תקשיב, אם נתניהו לוקח עכשיו את ישראל עוד פעם לבחירות, אנחנו לא זה קצת בעיה אבל לבדוק על פיפה לפליות, כי לפעמים, אתה יודע, בסוף, מה שאומרים עכשיו, בעוד חודשיים, כשנהיה בתוך מערכת בחירות, אולי איך קורה. רגע, ג'וש לא דיבר. יאקי, אפשר? כן, יאללה. תן לי, סליחה. תן לו. סליחה, ג'וש, במחילה. אתה גם ככה בשלטון. רגע, יאקי. יאקי, אתה צודק, תלך לרוב בעלי המספרות ובעלי המכולת, והחברים שלי והמשפחה שלי, כולם יגידו, אם הוא הולך לבחירות, אני עם נתניהו סיימתי. מצד שני, הוא עוד לא הלך לבחירות. נתניהו זה שחקן פוליטי מאוד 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 מתוחכם. הוא יכול לסחוט, כמו שסחטו ממנו בהסכם, הוא יכול לסחוט עד שהולכים לבחירות. אם זה יקרה בעוד שלושה חודשים או בעוד חצי שנה. אני נותן לו את הקרדיט הזה שהוא עוד לא הלך לבחירות. בדיוק. אלא רעיון, אלא העניין, אולי זה תרגיל פוליטי. נדבר עוד שבועיים. עכשיו שימשיך ככה. תקשיב. זה פשוט הזיה מוחלטת ללכת עכשיו לבחירות. אין שום סיבה הגיונית שנלך עכשיו לבחירות. לא יכול להיות שראש ממשלה שרק לפני חודשיים חתם על הסכם קואליציוני, עם מילים מפורשות, עם הבטחה מפורשת, מול הטלוויזיה, האיש ישב ואמר, אני מתחייב לקיים את ההבטחה שלי, עכשיו גורר את המדינה לבחירות,
על כלום. קודם כל... ולמה הוא רוצה בחירות? למה הוא רוצה בחירות? כולנו יודעים. עכשיו תגיד לי משפט. כולנו יודעים. תסביר לי איך הבחירות מונות את המשפט שלו להתקדם במשהו. כולנו יודעים. הוא פשוט לא רוצה לפנות את בלפור. רגע. הוא רוצה להישאר ראש ממשלה. הוא לא רוצה לתת לבני גנץ. אבל הוא יכול להפסיד בבחירות. הוא לא יפסיד בבחירות. טוב מאוד, הוא לא צריך להפסיד בבחירות. אגב, עוד חצי שנה הוא בוודאי יפסיד יותר ממה שהוא יפסיד עכשיו. אבל יש לו, סליחה, יש לו אחריות. יש לו אחריות, הוא ראש ממשלה. אנחנו במשבר הכלכלי הבריאותי החמור ביותר שהייתה פה. אדוני, עדיין יש לו אחריות, הוא עוד לא פירק. תוביל את המדינה, תוביל את המדינה. הוא גורר אותם לבחירות. רגע, ג'וש. רק ב... בא לפיד שלא יכול לנצח בבחירות, שמפסיד פעם אחר פעם, אף אחד לא רואה אותו כראש ממשלה או בצדק, ואומר, אני אמצא דרך מלאכותית כדי להוריד את נתניהו. זהו, זה חוקים צפון קוריאנים, חוקים איראנים. אז אני רוצה... חבר'ה, אתם לא מקשיבים לראש הממשלה כשהוא מדבר. אני רוצה לענות לג'וש, וזה לא יפה. אני רוצה לענות לג'וש. לא, אבל בואו נדבר על חוק. לא, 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 פתחי, אתה לא תנהל פה את העניינים. בואו נדבר על החוק שמגישה יש עתיד תלם. אני לא יודע מה האחוז של תלם בסיפור הזה. כחול לבן הודיעו שהם לא מגיעים להצעת החוק. תסביר לי, ג'וש. כן. לא, דווקא לא פתחתי איתך הרבה, אבל אתה יודע, הפסדת את זה, אופיר, תסבירי לי את העניין של חוק להדחת... התקפלו כחול לבן, צריך להגיד, התקפלו יפה. כן, התקפלו. תשמע, בסוף יש סיטואציה כזאת, אנחנו מדברים, בני גנץ, חוץ מלרדת על הברכיים ולהגיד, בבקשה, בבקשה, בואו לא נלך לבחירות, עשה הכל. להצביע עכשיו בעד החוק הזה זה להגיד, יאללה, לקחתי אותנו לבחירות, ואז לא רק שהוא ילך לבחירות ויקבל מספר מביך של מנדטים, כי הוא בזבז כל אשראי ציבורי שהיה לו, בסוף גם יאשימו אותו בבחירות, כי הוא הצביע נגד הכל. או שהוא עשה תרגיל יפה לנתניהו, הנה תראו, אנחנו עומדים בהסכמים. ואז מה, והוא יישאר מחוץ לזה, אם מישהו עשה למישהו תרגילים יפים השבוע, זה נתניהו לבני גנץ, וזה די מובן מאליו ואובייס, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. כחול לבן עשתה את הדבר הכי נכון מבחינתם, בגלל שתי סיבות. אם הם היו מצביעים בעד החוק הזה, קודם כל החוק הזה לא יעבור. הוא לא חוקתי בעליל. אתה לא יכול לפסול אדם מלהרכיב ממשלה במדינת ישראל. לא יודע, אני יודע שבגץ רמז בפסיקה שלו, שיש על מה לדבר. לא, רגע, יש הבדל בין לבוא ולהגיד... למה הוא לא חוקתי? יש הבדל בין לבוא ולהגיד, ראש הממשלה עם כתב אישום לא יכול לחיין כראש ממשלה, לבין זה שהוא לא יוכל לנסות להרכיב ממשלה, אתה פוסל את ההתמודדות שלו. הרי שיטת הבחירה בישראל לא שיטה ישירה. אתה פוסל פה לכאורה מפלגה שלמה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. לסיום. אם בסופו של דבר כחול לבן היו מצביעים בעד החוק הזה, א' היו נותנים פרס גם ליאיר לפיד וגם לבנימין נתניהו, וגם היו בחירות, גם היו יוצאים לזה. אתה תומך בחוק הזה שמונע? ברור. באמת, אתה יודע, למנוע מבן אדם שהציבור רוצה, פסק דינו לא חלוט, אתה אומר, פקיד יחליט. סליחה על הבוטות, אבל אדם שיושב עכשיו בכלא על שחיתות, עכשיו יושב ברגע זה בכלא. האם אתה תהיה בעד שהציבור יסגור פה? אבל יש לי לא חלוט, הוא הורשע. רגע, אני לא מבין. בשביל זה יש הליכים בכנסת. אנשים יכולים לדון בזה, כמו שאנחנו דנים בזה עכשיו. אני חושב שהחוק צריך לאסור על אדם שמוגש נגדו כתב אישום, כי זה לא שלב חקירתי. כתב אישום כל כך חמור בעבירות של פשע, אני חושב שבהחלט כתב אישום... שלא הורשע בהם עדיין. בסדר, אני חושב שכתב אישום זה שולי. זה רף מספיק גבוה, בשביל למנוע התמודדות מהאדם לערוץ לכנסת. אתם בשמאל תהנדסו גם את החוק, גם את התודעה, וגם את האנשים שלכם, כדי להפוך... סליחה. מה שלא מסתדר לכם... תן לי עכשיו להשחיל מילה. לא, אבל זה חשוב. סליחה, סליחה שאני מפריע. יש חוק או אין חוק. רגע, סליחה, אתם רציתם למנוע התמודדות של בלד לבחירות בלי שאף אחד הורשע. אבל זה יש חוק. אז עכשיו... אבל יש חוק כתוב. אז לכן אני אומר, גם זה חוק כתוב. לא, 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 בשביל זה, בשביל זה, רוצים לחוקק אותו, בשביל זה. אישית על נתניהו. לא אישית. נגד כל אדם שמגיש לגבי כתב אישום. החוק כמה מאפשר לגזור אדם על הדעות. מצייץ. מה? כן, רגע חבר'ה, כן, שלי יחימוביץ' היום בציוץ שמבעיר את הטוויטר. הייתי הרבה שנים בוועדת חוץ וביטחון, ובחיים לא הופיע בפנינו גורם ביטחוני שחשב שערס בתי מחבלים מרתיע ומונע פיגועים. היו רבים שסברו שההפך הוא הנכון. הנישה של בלתי מעורבים, סבים, אמהות, אישה, ילדים, משיגים רק ליבוי שנאה ועוד פיגועים. כן, אופיר, היא קצת הוכחה על הפוסט הזה. זה קצת מביך, כאילו, באמת, אני תפסתי שלי יחימוביץ' ישר רצינית. בסוף, כאילו, זה מביך שמרב בן ארי שישבה כיסא לידה בוועדה אומרת לה, אני ישבתי שם והעידו שזה מרתיע. הביאו דוחות מהשבק שמראים שזה מרתיע, גדי אייזנקוט שדיבר שזה מרתיע. זה באמת מביך. הייתי מציעה לנבחרי ציבור עם יד קלה על הטוויטר, אולי קצת להרגיע לפני. מה שיותר מביך, וזמרי, אנחנו עוסקים בזה גם כן, סליחה על הפרומו לתוכנית הרדיו, אבל מה שאתה פשוט מעלה אנשי ביטחון והם אומרים,
ההרתעה הזאת לא רק שעובדת אחרי, גם מונעת, זאת אומרת, אחד מבני המשפחה, הרבה פעמים אבא של בחור צעיר שרוצה לבצע פיגוע ויודע. יצחק אילן, סגן ראש השב"כ, אמר את זה בראיון, התקשרו אליי אבות של מחבלים שיצאו כבר לפיגוע, הסגירו אותם ומנעו פיגוע. הבושה הגדולה לצאת ולצייץ את זה ביום כזה, זה רק מראה באמת לאיזה שפל מוסרי מגיע השמאל. מה יש לך ללכת? מה יש לך ללכת? יום שאב שכול בוכה ואומר, הורדתי את הדגל לחצי התורן. זה גם יום שבו בג"ץ קיבל את הפסיקה, נראה לי הגיוני שגם היא תתייחס. כן, אבל אולי יש טיפה רגישות. סוג של מקלה עלובה שמהדהדת את הכל הלא נכון ביום שכזה. כי אני חושב שגם אנשי שמאל וגם אנשי ימין הרבה אתמול היו עם האב השקול. בנו קיבל, אנחנו יודעים גם באיזה דרך טראגית הוא קיבל, הוא הלך לעולמו. אבל הוויכוח הוא לא על המקרה. זה הוויכוח. תראה, עם אבות שקולים, עם אמות שקולות, אי אפשר להתווכח. אני שם אותם בצד. אבל עם גורמי ביטחון. הוויכוח הוא באמת האם יש איזה הרתעה או אין. ישבה ועדה על המדוכה בשנת 2006 בראשות האלוף אודי אדם, היא קבעה, זה ועדה רשמית של המדינה, היא קבעה שזה לא מרתיע. יש גורמי ביטחון שחושבים אחרת, זה עניין לגורמי ביטחון. רגע, גם בג"ץ אומר, גם בג"ץ אומר בפסק הדין שלו הזה, שהוא קיבל חוות דעת מגורמים ביטחוניים, שזה מרתיע, וזה מונע. אז למה יש את כל הדיונים האלה בכנסת? אבל יש כאלה שחושבים שזה לא. אבל היא שקרה בעצם נחושה, היא לא חשובה. אגב, בפסיקה של בג"ץ היה... אם זיכרוני אין לי מטה אותי, אז בפסיקה של בג"ץ היה איזשהו עניין שהורסים רק חלק קטן. אני חושב שבשורה התחתונה, מחוץ לוויכוח של הימין ושמאל, מי שראה פעם תמונות של הריסת בתי מחבלים, כן, אחרי שהם ביצעו פיגועים, הבין כמה זה כל הדבר הזה בדיחה. משאירים את כל הבית עומד על תילום, לא הכל, לא הכל. למשל, במקרה של רונן לוברסקי, זיכרונו לברכה, עשו בניין של ארבע קומות, אחרי הרבה מאבקים. הדבר הבאמת מזעזע זה הטיעונים של מני מזוז וגם של ג'ורג' קארה. ג'ורג' קארה, השופט שאומר, הוא בכלל דן אם... לא מצב קיצון, הוא קורא לזה. דן אם מצב קיצון או לא. אני חושב שבאמת זה היה אתמול יום, מעבר לראות את האב השקול הבוכה של כל העם איתו, לראות את הטיעונים גם של מני מזוז וגם של... זה לא מקרה קיצון, ומני מזוז עם אנשים בבית שלא ראו את הפיגוע... ניצלים מזה, טוב, אין לנו זמן, אבל... אתם חברים? אם אתה רוצה, אני יכול להוסיף אותך. לא, אתה לא יכול, כי אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. יש לי הרבה מה להוסיף. מה שקורה פה בפרסומות, יש שודר בפייסבוק, סתם לא, אבל אנחנו כבר חוזרים איתכם. עם משהו טוב, חיסון לקורונה, תחכו. כיף שחזרתם, בואו נמשיך. כבר... קיימנו דיון על הפרסומים של אותו מכון מחקר ברוסיה על פיתוח החיסון, ובמידה ונשתכנע שמדובר בתוצרת רצינית, בתוצר רציני, אז אנחנו גם ננסה להיכנס למסע ומתן, אבל לא רוצה להשלות אף אחד. הצוות המקצועי של המשרד עובד על הדברים האלה כל הזמן. החיסון לא מגיע מחר. אופיר, כמישהי שבילתה זמן באמריקה בתקופה האחרונה, הפסדתם במלחמה, קרה שוב. חד משמעית, האמת שזה בדיוק מה שרציתי להגיד. אני חושבת שהעניין פה בכלל לא חיסון, העניין הוא לא קורונה, העניין הוא לא בריאותי. פוטין מזהה חולשה בארצות הברית, הוא מזהה שני מועמדים לנשיאות שהם חלשים בטירוף, גם טראמפ וגם ביידן. הוא אומר, זה הזמן הכי טוב, מה לעשות, מבחינת האמריקאים, שניהם חלשים. אבל כל היוקרה שלו על החיסון הזה, אם ימשיכו למות ברוסיה. הכי טוב להתחיל את המלחמה הקרה שוב, ובגלל זה גם בהודעה לעיתונות, מי שקרא את ההודעה על החיסון, איך הוא קורא, איזה משפט הוא מציין שם? ספוטניק. ספוטניק, כדי להכניס לאמריקאים, תראו איך אנחנו ניצחנו אתכם אז, ואיך אנחנו הולכים לדחוק אתכם היום, והוא אפילו לא אכפת לו להקריב את הבת שלו על המזבח הזה, שזה בכלל כאילו, כבת יחידה זה די מזעזע. אתה מתרגש, יקי? אתה... יולי אדלשטיין לא מתרגש, אני אתרגש. לא יודע, לא מתרגש. מה זה סובל רבות מהקורונה? אגב, לא, בוא, אתה יודע מה? בוא נתנתק רגע מפוטין, נתייחס למשפט שלך, אנחנו לא סובלים יותר מאשר כל מגזר אחר. בושה על האמירה הזאת. להפך, בושה. להפך, סובל. התקשורת צרבה לך את התודעה שהחרדים... רגע, יקי, ערים חרדיות לא סובלות יותר סובלים. לא, תראה. מתבטא הכי מכובד בכל התקשורת. הכל כמובן ברוח טובה, אבל אני חייב לומר שבסופו של דבר, נכון, יש ערים חרדיות שהן אדומות יותר מאשר כל ערים אחרות, אבל נוצרה איזושהי סטיגמה
מה, שהחרדים עם הקורונה הרבה יותר מאשר כל אוכלוסייה אחרת, וזה פשוט לא נכון. בגלל תנאים אובייקטיביים, צפיפות, מספר אנשים במשפחה, זה לא, זה לא השמה. זה לא אבסולוטי, זה לא 100% נכון, זה הכל. טוב, זה לא, אבל זה לא הדיון. הדיון הוא חיסון. ג'וש, תרים לחיים. אני רוצה לחזור לדיון הזה. אין לי בעיה. אני אמר פה עכשיו, מנחה מוביל בתוכנית טלוויזיה מובילה, שרוב הקורונה בערים חרדיות, זו אמירה מאוד מאוד קשה, אבל לא, מה... לא, הוא לא אמר את זה, בוא נעד, פשוט ג'וש, מדהים. ג'וש, תקשיב, לא יעזור לך העניין הזה. לא עובד עליי, אמרתי שהציבור החרדי סובל רבות שלכם. מהקורונה. סובל נכון. תקשורתית, כי יש נכון. עליו הסתה מאוד נכון, גדולה. סובל כי מסמנים אבל, אותו, אבל סובל כי רינה מצליח יכולה להגיד שצריך... הוא בכלל רצה להרים בכלל, אל תיכנס לפינה הזאת, דבר על החיסון. באתי להרים לך, אבל מה יש לדבר על החיסון? אני לא רופא, אני לא כלום. היית לוקח אותו? אם מחר מגיע חיסון ואתה בקבוצת סיכון, היית לוקח את החיסון הרוסי הזה? שביבי ייקח מנהיגות, יעורר מנהיגות ויתחסן ראשון. כמו שהם עשו מניפולציה על אמירת החייזרים שאני עוד יגיע אליה בסוף, ככה הוא עושה גם לך עכשיו. לוקח אמירה הכי מכבדת והכי אנושית ואומרת, אתם ציבור שזו... נראה לי שמסתלבט קצת עליי. לא משנה. חייבת להודות שאני מתרגשת מהאהבה הזאת. לעניין עצמו. לא, זה פשוט מדהים, אתם לא עוצרים. תניח את העניבה. העניבה לא תחזור, הוא צחק, כן. תגיד לי, בוא נשאל לך שאלה אחרת, תענה לי קצר. הוא אומר פוטין, נתתי לבת שלי ראשון, איך היו קוראים לתיק של ביבי, הוא היה נותן לבן שלו ראשון את החיסון. למה הוא נתן לבת שלו? טוב שלא הגעת לבת שלי, נתתי. יש לך פה בן אדם, יש לך בן אדם אחד. אבל מה שמעניין זה דווקא הצהרה של פרופסור רוטשטיין, מסתבר שאת הניסוי הקליני עושים בשלוחה של הדסה, או איזה ניהול של הדסה בבית החולים באיזה, והוא מפריך כרגע את כל הניסויים בבני אדם. אגב, הדיון שלנו על חרדים זה נושא... לא, אבל מסתכל לי פה שהסתבכת עכשיו גם עם האמירה שלי על הבת של ראש הממשלה. בוא נמשיך, בוא נראה שנייה את לוויית האדמו"ר היום, ואני רק אספר לכם שהכותרת בסיקור של זה בערוץ 13 הייתה חשש להדבקה נרחבת. מהלוויית האדמו"ר, יקי, כשאני אומר סובלים החרדים, אני לא זוכר כותרת לפני הפגנה בבלפור, חשש להדבקה נרחבת. אתה מסכים איתי? חד משמעית, כן. אני חושב שהסיקור התקשורתי סביב החרדים הוא לוקה. הוא לוקה בעיוות מאוד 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 גדול כשאתה מתייחס חרדים מול חילונים. עכשיו תראה, יש הרבה מאוד ליקויים בתוך ציבור חרדי שצריכים לבוא לתיקון. החתונה שהייתה בשבוע שעבר בחסידות בז, זו בושה וחרפה שמישהו צריך לתת עליה את הדין, ואמר ירושלים עכשיו חוקרים את הסיפור הזה. אני יודע שמשטרת ירושלים ידעה על החתונה הזאת. ולכן זו בושה. אולי המשטרה צריכה לתת הדין. ולכן זו בושה. אני חושב אגב שהקצין שהיה שם ותיאם עם החסידות הזו את כל מה שהתרחש שם שעתיים אחרי, הוא גם צריך ללכת הביתה ולשלם בתפקיד שלו. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. התמונות האלה הן לא שונות מהתמונות בבלפור, והכותרת הזאת שהייתה היום בחדשות 13, היא כותרת שאני מקווה שבמוצאי שבת או ביום חמישי כשיש הפגנה בבלפור, לא יודע מתי יש הפגנה הבאה, תהיה כותרת דומה גם שם. אל תדאג, לא תהיה. ג'וש, תהיה? רגע, תהיה כותרת חשש להדבקה נרחבת לפני ההפגנה הבאה בבלפור? אינני עובד בחדשות 13. מה אתה חושב, משער? ובארץ תהיה כותרת חשש להדבקה בבלפור? אני חושב שעיתון הארץ דווקא נתן במה מאוד מכובדת ללוויה, וגם סיפר מי זה האיש הזה שאני לצערי לא הכרתי אותו בכלל, וחבל שמדברים על איזה כותרת מופרכת חשש 13, במקום לדבר על האיש עצמו, שהציבור לא מכיר אותו, וגם אני בעצמי לא מכיר את זה. האמת שהוא קצת הכניס לי עכשיו, והוא קצת צודק. יקי, משפט על מי הוא האיש. האדמו"ר מסדגורה, חבר במועצת גדולי התורה של אגודת ישראל, מנהיג שידע לחבר בין עולמות, גם של חילונים וגם של חרדים. הייתי אומר שבכלל שבוע קשה עם אובדן של... כל מי שנכנס בחדרו להתייעצות או לברכה יצא ניפם. לפחות אנחנו רואים את התמונות, אגב, סיפרתי לך גם היום. אין עליך בעולם, אין. מה זה? זה גם פפאיה, לא? כן, זה ירקות. ירקות? חבר'ה, מה אתם אומרים? פיצוחים? פיצוחים. טוב, אני אגיד לך מה אני עושה. אני לוקח את זה. עשינו הנחת אלף. לא עשינו. תיק 9,000. אותה בדיחה בפעם הצעות. לא, מה שמצחיק זה, מבקר נתניהו בחנות פיצוחים, בחנות טבע ברמת השרון, סך הכל דינמיקה די חיובית עם בעיה מקום. וזהו, תושבי רמת השרון כותבים, תושבי רמת השרון יקנו בחנות ממול, לא ניכנס לחנות הזאת יותר, מחרימים את החנות. אופיר? לא, אני חושבת שזה מדהים, בסדר, אין דרך אחרת להגיד את זה. במשך שנים, אנשים כאלה בשמאל אומרים, ראש הממשלה לא מתייחס אלינו,
איך אנחנו חצי מהעם, הוא לא, מה, הוא לא ראש ממשלה שלנו, איך הוא לא מתייחס, מגיע לרמות השרון לפגוש את התושבים, הם רוצים להחרים את החנות. זה לא התושבים הנכונים. זה לא התושבים הנכונים, מה זאת אומרת? אתה יודע, זה אנשים שמחכים לנתניהו בכל דבר בפינה, ובמקרה הוא הגיע לעיר שלהם, והם קוראים פשוט מדהים ללחוץ, מה לוחצים? פוסט על סטטוס בפייסבוק שאומר, אני אחרים חנות פיצוחים כי ביבי איז להגיע. זה פשוט טירוף הדעת, זה אנשים מאוד מאוד מסכנים, זה אנשים שעשרות שנים סוחבים על גבם שנאה, לא באמת, זה, אתה יודע, שנאה זה דבר מאוד מאוד מרעיל. עד שאתה מגיע להחרים חנות של בן אדם מסכן. ואנשים שדרך אגב בטח לפני יומיים הלכו להפגנה בבלפור ואמרו, העצמאים קורסים, אסור לפגוע בפרנסה. אני באמת לא מבין שמאל, ימין, אני, ג'וש וזה, איך אתה מגיע למחוזות, לשפל הזה, של אתה תחרים עכשיו בעל עסק קטן, כי ביבי עבר שם ונשם תאביב. איך אתם מגיעים לשפל הזה, ג'וש? לא מדהים, ג'וש, את האמת. באמת. אני לא בעד להחרים אף אחד, לא צריך להחרים את החנות הזאת, כי ביבי עצר שם לקנות. אני בספק אם הוא באמת קנה, אני לא יודע מאיזה כסף. הנה הגענו. אבל שיקנה איפה שהוא רוצה, הרי ברור לנו למה הוא הלך עכשיו לרמת השרון. למה? כי יש בחירות תכף. כן, בוא. לרמת השרון היא לא בדיוק כל. ברמת השרון הצביעו לנתניהו 17% בשביל זה הולך לשם. יקי, החרדים זה דווקא ציבור שכשהוא רוצה שלא ייכנסו לחנות, לא נכנסים לחנות. קודם כל, סליחה על הדבר השולי, אבל שמת לב שבכל הסרטונים האחרונים של נתניהו יש את הקטע עם התשלום, כן? זה משהו. יועצים עושים את עבודתם. בסדר, אבל אני חייב לומר שצריכים במקום להתבכיין על אותם אנשים משועממים, גיבורי מקלדת שישבו וקראו להחרים את זה, בוא נעשה את מה שצריך לעשות בתכלס. לכו לפינה הירוקה. עושי שקין 40 ברמת השרון, תפציצו תחנות, תקנו ממנה. זה מה שיקרה. וזהו, נגיד. אגב, ספרו בטוויטר שיש שם אוכל טוב. הרי תמיד הדברים האלה, אתה יודע, זה בדיוק כמו שכחול לבן, היו מצביעים בעד החוק של יש עתיד. זה כמו המוצרים יהודה ושומרון. היו מצופפים שורות בימין והיו מחזקים את תומכי נתניהו. אז הנה פרסומת, קיבלנו לפינה הירוקה ברמת השרון. נמצא בפני מחלקת השיווק של ערוץ 20. מצייץ. זולת, ארגון חדש, אגב, כי היו חסרים ארגונים בשמאל, כותב כך. לא נעים להגיד מי עומדת בראש. זה אבא גלון. תהליך איתור המפכ"ל, עליו כותב אמיר אורן, רק מחזק את העובדה שיש צורך ביצירת ועדת איתור מקצועית לתפקיד המפכ"ל, שתגיש לממשלה מועמדים שעברו את מערכת הסינונים הנדרשת. אני צוחק, כי אולי נבטל את כל המוסד הזה, פאקי של חברי כנסת. קודם כל, זה אבא גלון שמצטטת את אמיר אורן. אמיר אורן זה אחד מהאנשים שדיברתי עליהם באייטם הקודם. זה באמת אנשים שכל טור שלו זה טור מורעל נגד בן אדם אחד, שנאת נתניהו נוטפת מכל טור שלו, אז אני לא מתפלא שזה בן אדם שאומר כל הליך וכל אדם שאמיר אוחנה יציע בשביל השמאל הישראלי בראשות האנשים האלה או ב, לא יודע מה, חשבתי בראשות ג'וש בריינר, לא, כל אחד לא יתאים, ימצאו את הזווית עליו. אתה רואה איך זה מתנהל, כבר לא צריך להתייחס אליהם, צריך להמשיך קדימה ולקוות לעבור את ועדת האיתור. לא, נראה לי שזה פשוט נהיה טרנד בטוויטר שמאל הישראלי לבטל את הדמוקרטיה. אלדד יניב, ראינו אותו בתחילת השבוע, עם צריך ועדת קומיסרים כזה. ועכשיו זהבה גלאון, שיכולה לכתוב זולת כמה שרוצה זהבה גלאון, למרות שפחות מתוחכמת מהטוויטר של זהבה גלאון, שזה קצת מאכזב. היא אחלה בטוויטר דווקא. אבל נכון, אחלה בטוויטר. אבל באמת, כאילו, מה קרה לדמוקרטיה הישראלית שנלחמים עליה? יש החלטה שמותר לפוליטיקאים לקבל לפי אנשי זולת? חד משמעית לא, אנחנו לא ניתן לכם לבוא. הבנתי, אוקיי, לפחות אתה כנה. תשמע, יש בעיה אמיתית בכל מה שקשור ליחסים בין שר לביטחון פנים למפכ"ל. כי מה שקורה, הסמכויות של שר לביטחון פנים הן מצומצמות בטירוף, אין לו שום יכולת להתערב. בעיקר מינוי מפכ"ל. בדיוק, אין לו שום יכולת להתערב במדיניות משטרה. הוא יכול רק לבחור את המפכ"ל. אגב, הוא גם לא בוחר את המפכ"ל, הוא רק ממליץ והממשלה מאשרת. וגם את זה רוצים לקחת לו. יש ועדה עוד. לא רק זה, גם כל מועמד שהוא מביא, כחול לבן חייבים לאשר, וזו שוכחים הרבה. כי אם הוא יביא מועמד שהוא סדין אדום, אולי אפילו דורון ידיד כזה, אני לא בטוח שכחול לבן יסכימו. יש כל כך הרבה מועמדים. אני אעשה לך ספוילר, זימרי. יש כל כך הרבה מועמדים לתפקיד המפכ"ל, ואוחנה קורא, שומר את הקלפים מאוד מאוד קרוב לחזה. לכן אני לא בטוח שההצעה הזו היא פסולה, אולי כוועדה מייעצת. באמת? זימרי, בואו אני אעשה לך ספוילר. אולי כוועדה מייעצת. אבל בסוף מי שצריך להביא את המפכ"ל זה רק השר. זה הכל דיבורי סרק, אני אעשה לכם ספוילר למה שיקרה. אמיר אוחנה
קורונה יביא מועמדים, המועמדים האלה ייפסלו איכשהו. המטרה היא להראות עוד שר לביטחון פנים, לא מצליח למנות מפכ"ל. זה חלק מהסיפור. אתם תראו, אנחנו חוזרים למקרה גל הירש, יאקי. האם הסינדון כבר בדרך? מה שעשו בגלעד ארדן. אני לא חושב שזה רק עניין של מפכ"ל. העובדה היא שבמדינת ישראל אי אפשר להביא אנשים שהם באמת טובים ואיכותיים לשרת ולייצג את הציבור, לא בכנסת ולא בשירות הציבורי. כי כל אדם שמגיע לפה, כל אדם שמגיע ומועמד לתפקיד, בסוף תפרים לו איזשהו תיק ומחפשים לו איזה מכת מתחת לבלטות. זה לא כך קשור. גם נגיד בנק ישראל שהגיע יעקב פרנקל, גם אותו עשו אותו סיפור. אתה משווה את ההשפעה, אתה יודע, מפכ"ל, הוא עומד בראש משטרה שאמורה בהרבה מקומות לממש מדיניות. אני אגיד, משפיע הרבה יותר, גם רמטכ"ל עושה את זה. בסוף זה מאוד פשוט. בסוף צריך להביא מועמד שעובר ועדה. התקשורת התקשורת תגיד, אם הוא רוצה, זה נתניהו רוצה. רגע, אבל ראינו את זה, ג'וש, ראינו במקרה גל הירש. תלוי מי המועמד. הרי אתה יודע, אתה יודע שגל הירש, על העבירה שבסוף האשים אותו אחרי כל הסיפור הזה, לא היה מסונדל בחיים למינוי הזה. זה מה שמנדלבליט עשה. אני לא בטוח. זה בדיוק מה שמנדלבליט עשה. אני לא בטוח שגל, אבל בסוף הגישו נגדו כתב אישום. ג'וש, כי היה צריך, מה שנקרא, להצדיק את הסיכול. אבל יכול להיות שאתה צודק, אני לא פוסל את מה שאתה אומר, אבל היית רוצה להיות שמפכ"ל שיש גם נגדו עבירות מס, זה גם בעיה. לא, אבל זה לא יהיה העניין, ג'וש. מה ש... הייתי מעדיפה שיהיה מפכ"ל, נגיד. העניין יהיה זה איש של אוחנה, ולכן זה איש של נתניהו. רגע, ואוחנה ונתניהו יעברו בדיוק את אותו סיפור כמו שהיה במשרד הבית פרקי. ביבי לא יכול לבחור מפכ"ל. לא, אבל... בסדר, אבל יהפכו כל החלטה של אוחנה למחירה של ביבי. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. עוד מעט חוזרים עם עוד מכל הטוב הזה. תשארו איתנו. חזרנו, אנחנו הפטריוטים, חבר'ה, איך עד עכשיו, בסדר? אתם... כן, רק עכשיו יקי הסביר לי איך הפורמט עובד, שאני צריך להסתכל על השעון שיורד. נחמד מאוד, אופיר, את היחידה שמתלוננת שקר באולפן, להם לוהט, אבל נראה לי שהאייטם הבא יקרר אתכם, אם ירשו לכם להיכנס. בואו נמשיך. חוק המים וזכות היסוד ליהנות ממשאב טבע ציבורי. אז אני אומר פה, חבר'ה, ההסכמים האלה בעצם באים סך הכל לנסות לסנדל את המאבק ולשים לו מקלות בגלגלים, למאבק הכי לגיטימי, הכי יפה והכי לא אלים שנראה לה בחודשים האחרונים במדינת ישראל. מפה אני קורא גם לראשי הרשויות, די, אני מבין עכשיו שתקופת הקורונה וקשה לקדם מזמים וקשה לגייס תקציבים, אבל זה לא הזמן ולא המקום לנסות ולעשות עוד איזה ספין פוליטי או לפרסם עוד איזה הסכם כזה או אחר לטובת המינוף האישי שלכם. מי שבאמת דואג לאסי, דואג לזה שכל אזרחי מדינת ישראל יוכלו לגשת למשאב טבע הציבורי הזה, ולא באיזה הסכם כזה או קטן שמחסיר 6% או 7% מהנחל, ובדרך כזו או אחרת מנסה להכשיר את השבט. טוב, רוב הצופים שלנו, אני מניח, לא בקיאים בנושא, אבל זה נושא חשוב. אני אפולאי כבן העמק, אזור האסי, עמק המעיינות, הוא אחד המקומות הכי יפים בארץ ושהכי כיף לטייל בהם. הבעיה שאחד מהמקומות הכי יפים, האסי, אותו אסי, נמצא בקיבוץ. קיבוץ ניר דוד, נכון? אני טועה. ואותם חבר'ה מניר דוד לא רוצים לראות את החבר'ה מבית שאן והסביבה, ואפולה אומרים בית שאן אגב, נכנסים לאסי. כן, ג'וש. קודם כל, יפה שיש נחל על שמו של ארס. זה נראה, אני כבר, כבר רוצה לכבד. כן, אסור להגיד ארס היום בטלוויזיה, אבל בסדר. תשמע, זה פשוט חוצפה בלתי נתפסת של אנשי קיבוץ ניר דוד. השתלטו על נחל, בנו יישוב מפואר סביב נחל יפה, אבל הנחל לא שייך לכם. כמו כשחרדים באים למודיעין או להרי או לפתח תקווה ורוצים להשתמש בגנים וצועקים, לא, זה משאב ציבורי. אדוני, הנחל הוא משאב שהוא הטבע. אולי, אתה לא יכול לסגור בשער את המקום. רגע, אולי הקיבוצניקים מרגישים שגנבו להם את המדינה, אז הם גם לוקחים קצת חלק. לא הייתי לוקח את זה למקום הזה. איך זה בדיוק ניסיון? מתבצע? כן, אבל... כי אתה שמאלני, אבל אנחנו שער. כן. יש שער גדול בכניסה לקיבוץ והם לא מאפשרים... לא, לא היית בקיבוץ לעולם. לא, יש כאלה ויש כאלה, אז אני רוצה לדעת. אתה יכול להיכנס לנחל? רק אם אתה נחל בקיבוץ, רק אם אתה שוחה. תגידו לי רגע, שנייה, זה מנדט של ראש עיריית בית שאן בכלל לסגור דילים עם הקיבוץ על מי ייכנס או לא, או שצריכה מדינה להשקיט את המחאה הזו? לא, לא חושבת שזה המקום, אבל בהחלט הייתי מעדיפה שראש עיריית בית שאן
וראש הקיבוץ שם יגיעו להסכם, מאשר שהממשלה תצטרך להיכנס להם לחיים ולחייב אותם לפתוח את הנחל. איזה כיף לחזור לצרות, זה צרות של שווייץ כזה. אני חושב לעצמי שאבישי בן חיים... רגע, שנייה, אבישי בן חיים כבר כותב את המאמר על ישראל הראשונה, שלא מוכנה לתת לישראל השנייה לשחשך בנחל. יש בזה המון, מה זה, זה נכון. כן, זה נכון? טוב, אין לנו הרבה זמן, אבל יקי, מדעתך, היית באסי פעם? לא, לא הייתי אף פעם באסי, הייתי בהרבה מאוד מקומות אחרים, אבל אני חושב שכמו כל מאבק מקומי כזה, בסופו של דבר בית המשפט יכריע, לא? שחררו את כמו תמיד, נתקדם. Ask anybody in there whether or not the economic and foreign policy this administration has made them better off in the last 8 years. And in addition to that, we have to make sure that we are in a position that we can insure every single solitary kid, we can provide catastrophic health insurance right off the bat. We can do that for the cost of the just one thing, the tax cut for people in the top 1%. I don't know. לאות הזדהות עם ביידן, החבר'ה ספרו לי בגמגומים. כן, אופיר, את גרה שמה. ביידן, לפי הסרטון לפחות, שנראה כאילו הופק בארץ, נראה לא... על ידי טופז לוק. לא נעיר. תשמע, בסוף המזל הגדול של דונלד טראמפ ושל מדינת ישראל היא שביידן הוא מועמד גרוע, גרוע, גרוע. הוא מגמגם. יש לו בעיות זיכרון קלות פה ושם, ויותר מזה, יש לו אמירות שלא בדיוק תואמות מועמד דמוקרטי. לצורך העניין זה לא הופיע כאן, אבל השבוע הוא אמר אמירה מעניינת מאוד. הוא אמר, לא כמו האפרו-אמריקאים, ללטינים יש מגוון דעות אצלם. שזה משהו שכאילו אם טראמפ היה אומר את זה, כבר כולנו יודעים איך היו קוראים לו, זה השוואות שאני לא אוהבת לעשות, מילה בנו. וגם שם התקשורת הליברלית תשטיח את הדבר הזה, ולא באמת תעסוק בשאלה... שם יש פייט, פוקס ו-CNN, מותר לכל אחד לצפות מה שהוא רוצה. אבל היא לא תעסוק באמת בשאלה, מי יכול להניג בטח בטח את ארצות הברית? זו בדיוק אותה שאלה שצריכה להיות פה. מי בסוף יש לו את שיעור הקומה, את הניסיון, את הרצון לקום לביידן בבוקר? לביידן יש ניסיון לא פחות מטראמפ. לא, לא, אני עכשיו מדבר על מדינת ישראל. לקחת ל... מי יש לו את הרצון? תצדיע. מי יש... שיקחו אותו מצדיע לי, זה פעם ראשונה. כן, כן. מצדיע לך. קצר, קצר. אל תתבלבל. קצר. האם מצדיע לראש הממשלה שלנו? רגע. אתם מזלזלים בדורו. קצר. תגיד לי את השורה האחרונה. אתם מזלזלים בכל דבר, אבל בסוף... לא מזלזלים. מי יהיה ראש ממשלה שיקח מדינה כמו מדינת ישראל? אתם הפכתם את זה למשהו שולי. כל אחד יכול. ג'וש, לא כל אחד יכול. ג'וש, ביידן טוב. במערכת הפוליטית, אחרי ביידן, אני מניח שאתה תומך נלהב. לא יודע, הבטן לא כל כך בקיא בנבחרי הפוליטיקה האמריקאית. אם היה ביידן או טראמפ, אני מניח שהייתי מצביע לביידן. יקי? בסופו של דבר, כל קמפיין כזה, ככל שהוא אינטנסיבי וסוחב אותך, יכול להביא מכל מועמד את התוצאות האלה שהביאו מביידן, בסדר? רק השאלה, מי עושה את הסרטונים? כן, גם לטראמפ היו כמה התבטאויות מביכות מאוד בשבוע האחרון. למה זה לא? איפה הקליפ? זה יהיה בהמשך, בוא נתקדם. זו לא עמדה אישית, זו עובדה שצריכה להיאמר שוב ושוב אם ישראל תלך לבחירות. ראש הממשלה בנימין נתניהו הפר את ההסכם שהוא חתם עם כחול לבן ועם בני גנץ רק לפני 4 חודשים. למה? אף אחד לא יודע. העיקר שההסכם הוא לא הסכם ועוד מעט יהיו בחירות. אולי. קמתי ב5:30 הבוקר, עזרתי לבצור כרם ביישוב הר ברכה בשומרון. בזמן שהמנהיגים שלנו מדברים על ריבונות ולא עושים שום דבר, אני אומרת לכם, לכו ותעזרו לאנשים שגם הפרנסה שלהם נפגעה בקורונה, גם תעשו משהו טוב, גם תקדמו ריבונות, וגם פגשתי שם אנשים נהדרים מהביטחוניסטים, שאם כבר יש מפקדים שאכפת להם מביטחון ישראל, זה כנראה הם. אני רוצה לשבח חבר כנסת כמעט אלמוני, דווקא משס, חבר כנסת משה ארבל, אדם שנאבק פעם אחרי פעם בעבור זכויות של חשודים, בעבור זכויות של נאשמים. עכשיו הוא מציע הצעת חוק למנוע מהמשטרה לעזוק חשודים שמובלים לבית משפט, אחרת הם יוכלו לתבוע את המדינה. כל הכבוד. אדוני, תמשיך ככה. דיברתי הרבה על נתניהו, בואו נשנה קצת נושא ונדבר על יאיר נתניהו. מאז שיאיר נתניהו אמר אצלי ואצל זימרי בתוכנית את אמירת החייזרים, אני רוצה להצביע סתם על צביעות ממש ממש קטנה. כל מה שאני עובר בשבוע האחרון זה איך העליתם אותו, איך העזתם לתת לו במה. אני רוצה רק להזכיר, תראו מה זה צביעות. גם גיא לרר וגם גיא זוהר,
התחננו לתת ליאיר נתניהו פינה משלו, בלי עריכה ובלי צנזורה, אבל הטענות מופנות אלינו. וואו, איזו תוכנית זאת הייתה, הרבה יותר סוערת מתמונה. וואו, אתה תותר, אתה מנחם לכם. כן, אתה יודע, סוף סוף נותנים לי את המעמד. אנחנו נעבור לבועז, תודה לכם שהגעתם לאופיר, ליאקי, לג'וש, לפתחי. רגע, מאיפה בועז היום? מחירות, מראש העין, מהוועדה המקומית בראש העין. לא, פעם אחת שלה בים. עוברים אליך.